ברוכים הבאים למאי שרונה, פרויקט היוקרה החדש של תל אביב. בתוך שכונת הטמפלר הציורית וההיסטורית ייבנה ספא ומועדון לקוחות פרטי מהמתקדמים בעולם. לא בא לך לפעמים קצת אירופה? לא בא לך הפסקה מהלחץ והצפיפות של העם? אירופה באה אליכם למרכז תל אביב, מול הקריה. חול זה כאן. ההיסטוריה מאחורינו, העתיד לפנינו, ומה זה מפנק. פרויקט מאי שרונה מציע טיפולי פנים, טיפולי גוף ייחודיים, חדר מלח, חדר אנטי גרביטציה, שירותי ולי פארקינג, מסעדת שף ועוד. יוזם הפרויקט הוא הארכיטקט הגרמני הנודע רודולף פור, פילוסוף, ספורטאי, אוהב חיות והרוח החיה מאחורי הפרויקט. This is מאי שרונה and yours. האם אתה ראוי לפינוק כזה? אנחנו חושבים שכן. האם את ראויה להיות עם אנשים כמוך? כן. מה? איך כבר שמעת על זה? מאי שרונה, פרויקט היוקרה החדש של תל אביב. אני מצטערת, כולם כבר מדברים על זה. פרויקט מאי שרונה, ספא ומועדון פרטי באחד המקומות ההיסטוריים בלב תל אביב. אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני כבר מחכה. מאי שרונה ייפתח ב-2010, הכניסה לחברים שיראו את הסינון בלבד.